כי נער אשפתות, יהודו כרגע בחיים לנצח את החיה הרוסית. הוא נוסע למוסקבה, למגרש האויב, מתאמן שם רק באמצעים שהטבע של ערבות השלג בסיביר מעניק לו, ובתחרות האגרוף הבלתי אפשרית מנצחת הרוח האמריקנית את המכונה הרוסית המרשעת. סילבסטר סטלונה ביים את הסרט בעצמו בערבות השלג בוויומינג ובלאס וגאס, והוסיף לו מימד לאומני להמונים. רוקי הוא גיבור שאמריקה אוהבת לאהוב, וגם את סטלונה, שמכל 4 סרטי הרוקי נהיה מולטי מיליונר, גם אותו אמריקה מאוד אוהבת. הוא עצמו זכה לתמונות שער בטיים ובניוזוויק, ואף הוזמן על ידי הנשיא רונלד רייגן ורעייתו לביקור בבית הלבן. כל שחקני הסרט התארחו בכל התוכניות הפופולריות ביותר בכל רשתות הטלוויזיה בארצות הברית, ודיברו ברצינות על הגיבור האמריקני. Everyone wants to feel that, you can get out there and you can win, you can make the American dream a reality. He's a folk hero, Rocky is. He utters the passions of the common man, and he tells you that you can do it. If you just work hard enough, you can do it. Ivan Drago, well, he's a Olympic champion, heavyweight. His whole existence is to beat his opponent in the ring when told to do so. And that's his life. That's how he lives. And then we would come in, enter with the spotlights and warm up and all that. It was great. אך כיום המצב שונה. החללית צ'לנג'ר התפוצצה. אבל כבד באמריקה. האמריקנים חשים רע במרוץ לחלל עם הרוסים. נראה שרוקי מספר 5, הבא בתור, יצטרך לעלות עם אגרופי הפלדה שלו לחלל. סטלונה, עם החוש המסחרי שהראה עד כה, ודאי כבר חשב על כך.